אם הסרטון הזה בשבילכם, אתם תרגישו את זה. אם לא, תמשיכו הלאה, זה לא הזמן הנכון. אני מדברת המון על להיות ברגע הזה, ועכשיו אתם תבינו מבחינה מטאפיזית למה הכוונה ומה החשיבות של זה. אנחנו יצורים רב-ממדיים, אנחנו לא רק הגוף הזה, אנחנו נשמה שנכנסה לגוף הזה כדי לחוות את העולם התלת-ממדי הזה. אבל אנחנו לא רק שייכים לעולם התלת-ממדי הזה, אנחנו שייכים גם לממד הרביעי וגם לממד החמישי. יכולים לעבור, להיות בגוף שלנו עדיין, ולחוות את המציאות הזאת מממד גבוה יותר, מממד שאין בו את הפילוג ואת השנאה ואת הרוע, אין את התדרים הנמוכים האלה בכלל, אלא רק תדרים גבוהים, תדרים של חירות, תדרים של אהבה, תדרים של אחדות עם כולם. עדיין המציאות הזאת, עדיין החוויה הקולקטיבית הזאת של לחיות בכדור הארץ, בתור גוף אנושי, אבל לא ממקום התודעה של התלת ממד עם התדרים הנמוכים, אלא ממקום תודעה גבוה של התדרים הגבוהים, שנמצאים רק בממד הרביעי והחמישי. אם אתם כאן, אתם כבר בתהליך שהתודעה שלכם אומרת לכם, יש מעבר למציאות הזאת, אתם רוצים, אתם מסוקרנים לדעת עוד. איך עוברים מהממד השלישי לרביעי, אני אפרט ואני אסביר, אבל גם תבינו, הממד הרביעי הוא רק ממד ביניים. אנחנו לא אמורים להגיע מהממד השלישי של התודעה שלנו לממד הרביעי שלנו ולהישאר שם. אנחנו אמורים לדלג עליו כדי להגיע לממד התודעה החמישי. זה לא כל כך מסובך, כשמתחילים להבין את זה בצורה פרקטית, אז אני אנסה לפשט את זה בצורה הכי ברורה שאפשר. כשאנחנו חיים כאן בתור גוף אנושי, ואנחנו עדיין לא מבינים שאנחנו בעצם הנשמה שלנו שנכנסה לגוף הזה כדי לחוות את המציאות הזאת בצורה הטובה ביותר, ללמוד שיעורים, להתפתח, כל מה שכולנו מדברים עליו, גלגולי נשמות, כל הדברים הבסיסיים האלה שכבר שמענו, שקיימים, שאנחנו כבר איכשהו מודעים לזה שזו הסיבה שהגענו לכאן. כל זה קיים בממד השלישי. כשאנחנו מבינים בעצם שקיים מימד שהוא רביעי, שהוא גבוה יותר, שאפשר לחוות את כדור הארץ, את המציאות הזאת, אבל רק בחוויות חיוביות, רק עם אנשים שאוהבים חזרה, רק עם נתינה, רק עם הרגשה של ערבות הדדית, אין פילוג, אין דתות, אין הפרדה בין מדינות. יש מציאות כזאת שיכולה להשתקף, שאנחנו יכולים לחוות אותה היום, אם רק נרחיב את התודעה שלנו למימד הרביעי. ומה זה אומר בפועל? זה אומר שאנחנו מתחילים להבין שאנחנו לא המחשבות שלנו, אנחנו אלו שמתבוננים במחשבות שלנו. מחשבה עוברת לידינו כמו ענן והיא נתקעת. אם אנחנו לא מבינים שזו מחשבה שאנחנו קלטנו כמו אנטנה, ואנחנו יכולים לבחור לשחרר אותה ולהגיד, לא מתאים לי עכשיו לחשוב מחשבות, במיוחד לא מחשבות שליליות, המחשבה הזאת ממשיכה. אם אנחנו לא מודעים לזה, אנחנו חושבים שהמחשבה הזאת היא אנחנו, ואנחנו נשארים בתדרים הנמוכים, בתדרים של המימד השלישי. כשאנחנו מתחילים להתבונן במחשבות האלו, להבין שמחשבה עברה לידינו, קלטנו אותה כי אנחנו אנטנה, קלטנו את המחשבה הזאת, ואנחנו יכולים עכשיו לבחור בצורה מודעת, אם אנחנו מאמצים אותה, כי זה עושה לנו כיף וזה עושה לנו טוב וזה מרגש אותנו, או אנחנו משחררים אותה, כי זה יוצר בנו עוד פחדים, עוד דאגות, עוד הרגשה של חרדה, עוד הרגשה של מתח, דברים שאנחנו לא רוצים בחיים שלנו היום, ומורידים לנו את התדר. כשאנחנו בצורה מודעת בוחרים לשחרר את המחשבות השליליות האלו, אנחנו מתחילים לחיות בתודעה שלנו ממקום של התבוננות, ממקום של המימד הרביעי, שמתבונן בכל מה שאנחנו חווים, מתבונן במחשבות שלנו, מתבונן בהרגשה שיש לנו פתאום בגלל המחשבות שלנו. אנחנו אלו שמתבוננים. זה מה שמפריד בינינו כשאנחנו במימד השלישי, לבין בינינו שאנחנו במימד הרביעי של התודעה. אנחנו הופכים להיות מאלו שחווים את זה כאילו זה קורה לנו ואין לנו שליטה על זה, לבין אלו שמתבוננים במחשבות, ברגשות, בתגובות שלנו,
מסתכלים, מחליטים מה טוב, מה רע, מה אנחנו משחררים, שולטים באבטר הזה. אבל כאן מגיע השלב הבא היותר עמוק, ואם זה יותר מדי בשבילכם כרגע, תעצרו במימד הרביעי, תעצרו בלנסות להביא את עצמכם, להצליח להביא את עצמכם מהתודעה של המימד השלישי לתודעה רחבה יותר של המימד הרביעי. אם אתם כן מוכנים להמשיך הלאה, אנחנו נמשיך למימד החמישי. המימד הרביעי, כמו שאמרתי לכם, לא מיועדים, אנחנו לא אמורים לעצור במימד הרביעי, אנחנו לא אמורים להציף את כל הטראומות שלנו, את כל העבר שלנו, לשחרר את כל הצללים שלנו, זה שלב ביניים. אנחנו אמורים להגיע לזה, להתבונן במחשבות, להתבונן בטראומות, להתבונן בכל הפחדים שלנו, להבין שאנחנו לא הפחדים האלו, להבין שאנחנו לא הטראומות האלו, ולהגיע למימד חמישי. מה שמייחד את המימד החמישי, הוא שבמימד החמישי אין כבר אלמנטים של זמן. לא מעניין אותנו העבר, לא מדאיג אותנו העתיד, אנחנו רק ברגע הזה, אנחנו רק חיים את העכשיו. מה עכשיו מציף לנו, מה אנחנו רוצים לעשות, מה בא לנו, איך אנחנו רוצים להגיב, איך אנחנו רוצים שהיום הזה עכשיו ייראה. זהו. כשאתם בתודעה של המימד החמישי, אתם חווים את המציאות שלכם בלי אלמנט של זמן. שאלו אותי כבר איך אנחנו בעצם יכולים לאזן בין לחיות בלי אלמנט של זמן, לבין העובדה שיש פגישות ביומן, יש ילדים לנהל, יש דברים שאנחנו צריכים לתכנן מעולה. יש דרך לאזן את זה. אנחנו לא נשאבים למשהו בעתיד, וכמו שאנחנו לא נשאבים למשהו בעבר, אנחנו רק שמים לעצמנו תזכורת שקופצת ברגע הזה, שאנחנו רוצים להתכונן לקראת משהו. אנחנו רוצים לבשל לקראת ארוחת ערב, אנחנו רוצים לעשות קניות, אנחנו רוצים לבשל, אנחנו רוצים לנקות את הבית. זו התארגנות. זו הודעה שבאה ברגע הזה לגבי העתיד. כלומר, אנחנו עדיין שומרים על עצמנו כל הזמן, מנוטרלים, נקיים, מרוחקים מהעבר ומהעתיד, ורק נמצאים ברגע הזה. כשאתם חיים את המציאות הזאת בתודעה של מימד חמישי, אתם רק ברגע הזה, אין עבר, אין עתיד, הם לא רלוונטיים, הם באמת לא היו מעולם קיימים, כי הזמן הוא לא לינארי, הזמן זה רק תכנות של המערכת הזאת, של המערכת של כדור הארץ. אין באמת זמן, אין באמת את האלמנט הזה, יש רק את הרגע הזה. אז כל מה שאנחנו חושבים שהיה, הוא לא רלוונטי לנו, וכל מה שכביכול יהיה, אנחנו כל הזמן משנים, בגלל שהתדר שלנו משתנה. אז כל מה שמעניין אותנו, כשאנחנו חיים במימד החמישי, על כדור הארץ, בגוף האדם, זה הרגע הזה. ומה שקורה באותו רגע, זה שאין יותר דאגות, פחדים, דברים שליליים שקורים לנו בחיים, מציאות של מלחמות, מציאות של להיאבק ולהילחם ולשרוד, מציאות של בעיות כלכליות. אין את הדבר הזה, בגלל שהוא לא היה בכלל קיים חוץ בתודעה שלנו, שהייתה במימד נמוך, במימד שלישי. זה לא פשוט לקלוט, זה משהו שלקח לי 2 להבין, זה תהליך, אבל תנו לעצמכם לאט, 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 לגעת בדברים האלה, להבין, להתרחב מבחינת התודעה שלכם. הנשמה שלכם קראה לכם לפה, אתם הקשבתם עד עכשיו, זה אומר שאתם מוכנים.